שלום לכם, יוצאים לאזרחות. היום נחזור אל שנת 2005, לאירוע טראומטי בחברה הישראלית, תוכנית ההתנתקות. נדבר על תשדירי התעמולה שחוזרים אלינו לקראת יום הבחירות, וגם על התפתחותה של התקשורת בישראל ובעולם, והמעמד של העיתון. אנחנו מתחילים. ושוב הם איתנו כאן, כי חלק ממערכת הבחירות החלו תשדירי התעמולה בטלוויזיה וברדיו. תשדירי הבחירות הם למעשה פרסומת למפלגות המבקשות להתמודד לכנסת, כשבעבר היה להן מרכיב חשוב בחשיפה לציבור. היום לא בטוח אם הם בכלל אנשים צופים בהם, אבל לזה עוד נגיע. תשדירי הבחירות החלו לקראת הבחירות לכנסת השביעית אי שם בשנת 1969, כשנה וחצי לאחר תחילת שידורי הטלוויזיה הישראלית, והם היו בעיקר אוסף של נאומים. בכנסת השישית היינו הגורם הקיצוני ביותר שלחם בכפייה הדתית. אנחנו איננו נגד הדת. יש לנו כבוד לשומרי מצוות, יש אצלנו שומרי מצוות פעילים בתנועה. אולם אנחנו רוצים להגיע להפרדה מוחלטת בין הדת והמדינה. בשנת 1977, לקראת מערכת הבחירות לכנסת התשיעית, החלו מפלגות להשתמש ביתרונות הטלוויזיה, והחלו להיעזר גם באנשי המקצוע. לאחר מכן, במהלך שנות ה-80, החלו להשתמש בסיסמאות קליטות, כדוגמת רק הליכוד יכול, המערך הדרך לפריצת הדרך. כמו כן, המפלגות נעזרו באנשים מפורסמים שימשכו את הציבור, מהגשש החיוור ועד ספי ריבלין. ערב טוב. אני כאן. ישבתי אתמול בבית וראיתי. מה אומר לכם? במערך אין קול חדש. ראיתי אתמול שתי שלישיות. אחת גשש והשנייה חיוורת. אני מעדיף את השלישייה הראשונה. חברים שלי, אשכרה. שלום, ערב טוב. אני גברי. שבוע טוב, אני פולי. שנה טובה. אני הייתי ליכוד. אשכרה ליכוד. אבל מה? טעיתי. טע. טועים? טעיתי. טע. טועים? מה לעשות? הבן אדם לפעמים טועה. עם השנים והקדמה הטכנולוגית, תשדירי התעמולה ברדיו ובטלוויזיה נהיו פחות ופחות רלוונטיים ולא עדכניים. הפוליטיקאים והמפלגות השונות לא מחכות לזמן המיועד של תשדירי התעמולה, שזה שבועיים לפני הבחירות, ומפיצות תשדירים מהסוג הזה לאורך כל מערכת הבחירות ברשתות החברתיות השונות. תשדירי התעמולה הפכו לארכאיות, ומנהלי התקשורת המסורתית שדואגים לרייטינג שלהם ולהכנסות הכלכליות, מבינים שהתשדירים אינם מעניינים את הצופים היום, ומבקשים לדחות את שעת השידור הרחק מחוץ לרצועות השידור החזקות. יושב ראש ועדת הבחירות הוא זה שיקבע את מועד השידורים, ולמעשה כשהמפלגות הגדולות משקיעות מיליונים בפרסום, התשדירים המסורתיים מאפשרים למפלגות הלא מוכרות זמן מסך וחשיפה. מפלגת הפיראטים, פזיין. אילנה, אז בשביעי לחודש, יומיים לפני הבחירות, הבחירות הן בתשיעי לחודש, יהיו תשדירי הבחירות האחרונים. זה יהיה הדבר האחרון שהציבור יראה. אז אם את רוצה, יש לנו שתי דקות בתשדירי הבחירות, יומיים לפני הבחירות, את יכולה להגיד מה שאת רוצה. אני רוצה שחקירת העיר תיפתח מחדש. אוקיי. אם אנחנו נכנס לכנסת, ובכלל, כל שאר המפלגות, אני חושב שזה מה שהן צריכות לעשות, אני חושב שזה ממש הזוי שכל הציבור מבין, ואנשים מתביישים שזה מה שקורה. לפי חוק הבחירות, כל התשדירים מובאים לידי יושב ראש ועדת הבחירות, שצופה בהם יחד עם צוות מיועד, ובסמכותו לא לאשר שידור של תשדיר מסוים, כי הוא מפר את החוק. בבחירות הנוכחיות, זמני השידור בטלוויזיה לכל מפלגה הם 7 דקות, וברדיו 15 דקות. בנוסף, המפלגות המכהנות יקבלו 2 דקות שידור נוספות בטלוויזיה על כל ח"כ ששייך להן, ו-4 דקות ברדיו.
התענוג הזה של תשדירי הבחירות יעמוד על 65 דקות ביום הראשון ו-57 דקות סך הכל ביום האחרון, שהוא יהיה במוצאי שבת יומיים לפני הבחירות. אז נצלו את הזמן וקשו לצפות. חוק פינוי פיצוי, כך כונה חוק יישום תוכנית ההתנתקות, שהתקבל במליאת הכנסת בקריאה שלישית ב-16 בפברואר 2005. חוק פינוי פיצוי בקריאה שלישית, מי בעד, מי נגד, מי נמנע? חוק יישום תוכנית ההתנתקות, נא להצביע. מי בעד, מי נגד, מי נמנע? נא להצביע. לא להפריע. לא להפריע. אוקיי. 59 בעד, 40 נגד, 5 נמנעים. אני קובע שהצעת החוק עברה ומחייבת את כל מדינת ישראל ותיכנס לספר החוקים. תוכנית ההתנתקות, אותה יזם והוביל ראש הממשלה דאז אריאל שרון, הייתה תוכנית חד צדדית לפינוי של 21 התנחלויות מרצועת עזה. נסיגה מלאה של צהל משטח הרצועה, ובנוסף פינוי של 4 התנחלויות מאזור צפון השומרון. התוכנית הוצגה לראשונה על ידי ראש הממשלה בכנס הרצליה בדצמבר 2003, והפתיע מאוד את הציבור הישראלי. אנו נמסור, בכפוף לתיאום ביטחוני, ערים פלסטיניות לאחריות ביטחונית פלסטינית. ישראל תעשה את כל המאמצים כדי לעזור לפלסטינים ולהניע את התהליך. ישראל תעמוד בהתחייבויות שנטלה על עצמה. אני התחייבתי בפני נשיא ארצות הברית כי ישראל תפרק את המאחזים הלא מורשים. אני מתכוון ליישם התחייבות זו. ההפתעה נבע מהסיבה שהתוכנית לא הייתה חלק ממצע של מפלגת הליכוד שבראשה עמד שרון. מה גם ששרון הוא זה שטבע את המשפט דין נצרים כדין תל אביב, ונחשב לתומך גדול בהתיישבות. פינוי ההתנחלויות ומסירתם לפלסטינים ללא תמורה הפתיע את המערכת הפוליטית, את האזרחים וכמובן את התושבים עצמם. מישהו שיגן על בית הכנסת. השם, תעזור לנו. הקדוש ברוך הוא, תעזור לי. ההתנגדות לתוכנית ולשרון לא הגיעה רק מכיוון שהציבור המתנחלים בהנהגת מועצת יש"ע, אלא גם מתוך שורות הליכוד. המחלוקת סביב התוכנית גרמה לפיצול בתוך המפלגה, וחברי כנסת רבים משורת הליכוד שאותם התקשורת כינתה המורדים, החלו לפעול כנגד התוכנית וכנגד ראש הממשלה שרון. הוויכוח הפנימי בתוך המפלגה גרם לשרון להביא את תוכנית ההתנתקות למשל בקרב מתפקדי הליכוד. משל שתוצאותיו היו למעשה הבעת אמון או אי אמון של מתפקדי הליכוד ביושב ראש המפלגה. 30 מתוך 40 חברי הסיעה אומרים משאל עם. ועדה שאתה תמכת בהמלצותיה, אומרת משאל עם. יושב ראש סיעת הליכוד אומר, משמעת סיעתית. אתה אומר, לא אכבד, לא אקיים. תודה. אני שואל, מי כאן המורד? 59.5% ממתפקדי הליכוד הצביעו נגד התוכנית. אך ההפסד במשאל מתפקדי הליכוד לא עצר את שרון. והוא הביא את התוכנית לאישור הממשלה והכנסת, ויישומה בחודש אוגוסט 2005. בהכרח לעשות את צעדי ההתנתקות באזורים האלה, עם כל הסבל הכרוך בכך, ומידת נחישותי לעמוד עד תום במשימה הזאת. חבר הכנסת אורי אריאל, אני קורא לך לסדר פעם ראשונה. המצדדים בתוכנית טענו כי הוצאה של כוחות צה"ל מרצועת עזה תחסוך בחיי אדם, הן של אזרחים והן של חיילים. מנגד, המתנגדים לתוכנית טענו כי ההתנתקות מהווה פרס לארגוני הטרור, ותקרב את דווח ירי הטילים מרצועת עזה למרכז הארץ. חשש שאכן יתממש מספר שנים לאחר מכן. אני מוכרח להגיד שראש הממשלה הסתכל למציאות בעיניים. וכל מי שיש לו עיניים מוכרח לראות את המציאות שהשתנתה. 100 שנות היסטוריה יהודית יכולים לרדת לתמיון. על ידי היסטריה
של חלק מן העם. בתחום הביטחוני הכל ברור. אולי היחידים שירוויחו מתוכנית ההתנתקות הם תושבי סדרות. אחרי ההתנתקות, מי צריך את סדרות? כשיש אפשרות למחבלים להפציץ את אשקלון ואשדוד ואולי ערים נוספות, אז מי צריך את סדרות? אולי דווקא תבוא מנוחה לסדרות, מי יודע? תסלחו לי ודאי על הציניות, ואין בדברים האלה כדי להביע איזשהו חוסר הזדהות עם הגיהנום שעוברים תושבי סדרות כרגע. כחלק מתוכנית ההתנתקות פונו כ-8,600 תושבים מבתיהם, שלחלקם עד היום לא מצא מקום קבע. התוכנית מהווה ציון דרך בהיסטוריה של מדינת ישראל, ובימים אלו, בצל תוכנית המאה והשיח סביב החלת ריבונות, נדמה שלא נאמרה המילה האחרונה. ב-15 בפברואר 1948, בפעם הראשונה יוצא לאור העיתון מעריב. עיתון שנוסד על ידי קבוצת עיתונאים בהובלת עזריאל קרליבך, שפרשו מעיתון אחר, ידיעות אחרונות. פרישת העיתונאים מידיעות אחרונות והקמת מעריב נבעו ממחלוקת שפרצה בין קרליבך ליהודה מוזס בעלי ידיעות אחרונות על רקע גישותיהם השונות. מוזס ראה בעיתון כעסק כלכלי בלבד, לבין גישה הטוענת שעיתון משמש קודם כמכשיר ציבורי. מעריב זכה לתפוצה רחבה, כשבשנות ה-50 היה לעיתון הנפוץ ביותר בישראל. בהמשך מעט נחלש ושמר על המקום השני והמכובד לאחר ידיעות אחרונות. הסיפור של הקמת עיתון מביא אותנו לדבר על התגלגלות התקשורת בישראל ובעולם בכלל, על המדיום הזה שנקרא עיתון. היו מי שספדו את העיתונים עם התחזקות הרדיו והטלוויזיה, וכמובן כשהגיע האינטרנט, אבל נדמה שאומנם הדפוס איבד מכוחו, אבל הוא כאן בכדי להישאר, כשהגבול בין דיווח לפרשנות הולך ומתשתש. איתי נמצא כאן פרופסור רפי מן, חוקר תקשורת ועיתונות, היסטוריון מבית הספר לתקשורת באוניברסיטת אריאל. שלום לך, אדוני. שלום, נדב. אז התחלתי לדבר על עזריאל קרליבך וקבוצת העיתונאים שפרשו יחד איתו מידיעות אחרונות. הם פורשים מידיעות אחרונות על רקע גישה שונה. לא מאמינים בגישה של הבעלים של העיתון שבו הם עובדים. גישה אחרת. מה אתה יכול לספר לנו עליו? אכן זה היה אירוע מאוד דרמטי בתולדות העיתונות במדינת ישראל, שעיצב את מפת העיתונות לשנים רבות קדימה. המחלוקת באמת הייתה על נקודות המבט. משפחת מוזס, שהייתה הבעלים בין היתר של בית דפוס, ראתה את זה באמת יותר כעסק. ולעומת זאת, קרליבך, שעלה מגרמניה, והיה אגב העורך של ידיעות אחרונות, ראה בתפקיד העיתונאי איזושהי שליחות ציבורית, והוא היה בראש ובראשונה עיתונאי מחונן. מי שקורא את הטקסטים שלו גם בחלוף שנים רבות, במיוחד ספר שעד היום נקרא ספר על ההודו, על הביקור שלו. אנשים חיכו לקרוא את הטור שלו כל יום. עכשיו, אנשים חיכו לקרוא את הטור שלו. כשהוא נפטר בגיל צעיר מאוד, בשנת 1956, אז אמר עליו יגאל ידין, שאנשים, כשקראו את הטור של קרליבך, ידעו מה חושב הציבור, וגם מה יחשוב הציבור מחר, אחרי שהוא יקרא את המאמר של, את המאמרים של קרליבך. וקרליבך מסקר את מלחמת העולם השנייה במאמרים מרתקים, ואחר כך גם במאמרים מאוד מאוד מרגשים מביקורים באירופה אחרי השואה. ובאיזשהו שלב יש לו תחושה שהמקום קטן עליו ועל העיתונאים הטובים שהוא הצליח לגייס לעיתון, והוא מחליט, הוא מבקש לקבל את השליטה בעיתון, שליטה מלאה ללא התערבות של המוציא לאור, וכשזה נדחה על ידי משפחת מוזס, אז הוא מארגן את קבוצת האורחים הבכירים של העיתון, אנשי דפוס, אנשי הפצה. ובמה שונה עיתון המעריב, בין לילה אותו עיתון שהוא מקים, מה שונה בו ממעריב, מידיעות אחרונות? הוא עיתון מלא תכנים הרבה יותר טובים ומעניינים, כי ידיעות אחרונות בסך הכל הביא בדרך כלל אינפורמציה בסיסית, ולפעמים גם קצת סיפורים קלים. באותה תקופה גם היה מקובל שעיתונים יומיים מפרסמים סיפור בהמשכים בעיתון וכו'. אבל זה היה עיתון הרבה יותר רציני, עם מערכת הרבה יותר גדולה של עיתונאים. והדבר המרשים מאוד, שבתוך חודשים אחדים באמת מעריב הופך להיות העיתון הנפוץ ביותר במדינה. ויש מי שאומר, במשך שנות ה... 50 וה-60 הוא היה העיתון המשפיע ביותר במדינה. אולי הציבור רצה והיה לו צורך בדבר הזה שהוא כן, עשה. כן, כי זה לא היה עיתון כבד מדי, כמו העיתונים המפלגתיים, שאולי תכף נדבר עליהם.
זה היה עיתון שפנה לקהל רחב, אבל עדיין ברמה יחסית גבוהה. והעיתון הזה, רק להמחיש את החשיבות של העיתון, גם אחרי שקרליבך נפטר, ועריכת העיתון הועברה לאריה דיסנצ'יק, מספרים שכשאשכול היה ראש ממשלה בשנות ה-60, אז כשהוא היה נכנס לאיזו ישיבה מאוד חשובה, אז הוא היה אומר למזכירה, אל תעבירי לי אף שיחה, חוץ מאשר משני אנשים, מהרמטכ"ל ומאורך מעריב. ללמדך גם על החשיבות של מעריב וגם על הקשרים ההדוקים שהיו בין האורחים לבין הפוליטיקאים, כי אלה וגם אלה היו זקוקים זה לזה. כן, אז אתה דיברת תחילה על משפחת מוזס, שראתה בעיתון כעסק כלכלי, וזה אשר מקפיץ אותי עשרות שנים קדימה לשיחות מוזס, נוני מוזס ונתניהו, אנחנו לא ניכנס לזה, אבל באמת גם נוני מוזס רואה את העסק שלו ככלכלי, והוא רוצה לשמר אותו ולא לאבד את כוחו לטובת עיתון אחר, לדוגמה. אבל אני רוצה להיכנס איתך באמת, אחרי ששמענו את הסיפור הזה של שני העיתונים האלו, לדבר על המדיום הזה. כי אנחנו באמת רואים, בסופו של דבר, זה עסק כלכלי. באים אנשים, מקימים גם גופי תקשורת אחרים, כמו טלוויזיה, כמו רדיו, וזה עסק כלכלי לכל דבר, אבל זה נמצא באיזה מין רשות רביעית שאנחנו קוראים לה רשות רביעית התקשורת, שצריכה לפקח, צריכה לבקר, צריכה לדווח, ללא מסו פנים, לומר את האמת איך שהיא, ולפעמים יש התשתשות בין המסחרי, בין הרצון שלי להרוויח כסף, לבין אולי לומר את האמת, ורק את הדברים שיעניינו את הציבור. המתח הזה שאתה מתאר קיים תמיד, כי כדי להוציא עיתון, גם אם הוא לא למטרות רווח, אתה נדרש לתשתית כלכלית. גם אם מפלגה, וכמעט כל המפלגות בישראל היו להם עיתונים, העיתונים לא היו למטרות רווח, הם היו למטרות אידיאולוגיות, לקשר עם הבוחרים, אולי לשכנע אחרים, אם כי תמיד מי שקרא את העיתון היו אנשים שכבר היו בתוך המפלגה. אבל גם להם, היה הנטל הכלכלי, כי אתה צריך לממן בדפוס ונייר, את הנייר ייבאו, ונדמה לי שעדיין מייבאים מחול והוא עולה הון תועפות. והרבה מאוד הוצאות ולהחזיק צוות גדול של עיתונאים, זה עולה הרבה כסף. ומכאן שתמיד יש את המתח הזה בכל ארגון תקשורת בין הצד העיתונאי, שמבקש וראוי שיהיה לו סוג של אוטונומיה מערכתית להחליט על מה כותבים, לבין הצד העסקי שגם כן. רוצה להגדיל את התפוצה, לפנות ליותר אנשים, וגם, כמובן, רוצה לפנות למפרסמים, כי המפרסמים במשך כל השנים היו המממנים העיקריים של עיתונים. דיברנו על העיתונים המפלגתיים, דבר, הצופה, אנחנו מכירים עוד הרבה עיתונים כאלו. לא היה להם צורך לייצר סדר יום באיזשהו מקום? תראה, העיתונים המפלגתיים בסופו של דבר לא הצליחו לייצר סדר יום לציבור הכללי, כי באמת זה היה הסימן מי קונה את העיתון, אנשים שהם חברי המפלגה. ויש אומרים שבשנות ה-50, כשהיית עובר בבית משותף, היית מסתכל בתיבות הדואר ורואה איזה עיתונים, אז אתה יודע שזה מקבל את הצופה, אז הוא מהמפדל, וזה מקבל את דבר, וזה מקבל את על המשמר, אתה יודע איך לשייך אותו מבחינה פוליטית. צריך לזכור שחלק גדול זה היה פולמוס בין עיתון אחד לשני. כלומר, כשהיה מאבק מאוד גדול בתוך תנועת הפועלים, בין מפאי למפם בשנים הראשונות למדינה, אז היו הרבה מאוד מאמרים בדבר שהגיבו על מאמרים בעל המשמר, ולהפך. זה היה איזה מין דו-שיח פוליטי שרוב הציבור לא ממש נכנס לפרטים שלו. אבל בגדול צריך לזכור שעיתונים הוקמו בדרך כלל על ידי, או על ידי מפלגות, או על ידי אנשי עסקים, או באמת על ידי אנשי עסקים שגם היה להם עניין באמת בשיח הציבורי, ובעצם במעמד הציבורי של העיתון. כי כן. עורכי עיתונים ובעלי עיתונים, בכל מקום בעולם, במדינות דמוקרטיות, יש להם איזה מעמד מיוחד. לפני שנצלול קדימה ונדבר על המדיום, אני רוצה לדבר איתך על המושג הזה שנקרא עיתונות מגויסת, תקשורת מגויסת. כי כשאנחנו מדברים על עיתונות מפלגתית, אז אתה אומר, אם ראינו בתיבת דואר שלא היית צופה, ידענו שהוא מובדל, ואם ראינו בעיתון כזה, אז ידענו שהוא מפלגה אחרת. ולמעשה, איזה עיתונים האלו הם מגויסים לעצמם, אבל לאו דווקא רק העיתונים המפלגתיים מגויסים לשלטון, למפלגה שלהם. גם עיתונים אחרים אנחנו יכולים לראות בזמן חירום, במצב של מלחמה לדוגמה, שהתקשורת הישראלית היא תקשורת מתגייסת. אנחנו לא רואים את הדבר הזה בעולם.
תראה, א', אפשר לראות בעולם. למשל, אחרי 9-11 בארצות הברית, אז הייתה טענה שרשתות הטלוויזיה כולם... רואים לכם את וייטנאם, אבל אנחנו רואים את זה לאורך ממשי כל הזמן. ואם מלחמות אנחנו דווקא רואים... תראה, גם אצלנו, גם אצלנו, התחום היחיד שבו העיתונות באמת הייתה מגויסת תמיד, אני לא אומר תמיד בעצם, היו מקרים אחרים גם. למשל, אני יכול לתת לך דוגמה, שמלחמת לבנון הראשונה ב-1981, זה היה מקרה מאוד נדיר שערב המלחמה, 1982, כתבים צבאיים כתבו נגד התוכנית הגדולה של אריק שרון להיכנס ללבנון, בכל מיני, הם לא יכלו לומר את זה במפורש, אבל בכל מיני רמזים, וגם כותבים אחרים הזהירו, יואל מרקוס כתב מאמר בארץ שמזהיר מפני האסון שיבוא על מדינת ישראל אם, אם היא תחליט לצאת למלחמה גדולה בלבנון, כך שהיו גם דברים כאלה. אבל כשמסתכלים על השיח הציבורי כולו, אז מה שחשוב לדעת זה שבעשור הראשון למדינה, בניגוד לדימוי שהעיתונות כולה הייתה מגויסת וכולם התלהבו מזה שיש לנו מדינה והכל נפלא וצומח ופורח, ומתרחב ומגיעים עולים, זה רחוק מאוד מלהיות אמיתי. כי העיתונות ראתה בהחלט את התפקיד שלה כמבקרת, כולל מעריב שאמרנו שהפך להיות העיתון הנפוץ ביותר במדינה, הוא עיתון שעשה את המוות לבן גוריון בשורה של דברים. בפרשת אלטלנה ב-48, קרליבך כותב, מתאר את המראה הזוועתי שהוא ראה מול חוף תל אביב, ואומר, אני הייתי במחנות ההשמדה בגרמניה לפני כמה שנים, ואמרנו לעצמנו שזה לא יקרה שוב, וכאן זה קורה אצלנו. כן. כלומר, השוואה של אירוע אלטלנה והפעולה, הירי של התותח הקדוש, כמו שבן גוריון כינה אותו, הוא הגדיר אותו כמשווה אותו לשואה. כשב-1952 מדובר על הסכם השילומים, שישראל תקבל כספים מגרמניה, שבן גוריון הבין שזאת יש פה הזדמנות היסטורית, שגרמניה רוצה לחזור למשפחת האומות, ואנחנו זקוקים לכסף כדי לקלוט את העולים, אז קרליבך הכריז שהוא מקדיש כל אחד מעמודי העיתון נגד ההסכם. אז קרליבך לא אישר קו עם עיתונות מגויסת. במקומות רבים, ולא רק הוא, והוא פרסם באותו יום, אגב, אנחנו מדברים הרבה על סקרים היום, הוא פרסם את אחד הסקרים הראשונים במדינת ישראל, ביום של ההצבעה בכנסת, שעל פיו 79.66% מקוראי העיתון מתנגדים להסכם. כלומר, וגם בדברים אחרים, החיים של, הייתי אומר שמבחינת תקשורתית, חייו של בן גוריון... הוא צדק לפי הסקר שלו? לא. הציבור לא היה רלוונטי. בסופו של דבר, הסכם השילומים עבר בכנסת במאמץ גדול של בן גוריון, ברוב של כל אחד, 61 חברי כנסת. אבל אנחנו רואים ש... בסופו של דבר, כשאתה בודק את מה שעבר על בן גוריון במשך השנים ההם, אז חייו מבחינת הטיפול התקשורתי, גם של מעריב, גם של עיתונים אחרים, היו לא הרבה יותר לא היו הרבה יותר קלים מאלה של ראש הממשלה הנוכחי. מה לדעתך קרליבך היה חושב על אותן שיחות של נוני מוזס ונתניהו? אני לא יודע מה הוא היה חושב, אבל צריך להזכיר למען האמת ההיסטורית, שגם קרליבך עצמו ניהל מסע ומתן עם אנשי מפאי בהצעה להוציא עיתון אחר בשם המדינה, שיהיה עיתון שיהיו בו כמה עמודים לממשלה, והוא יופיע, ובשאר העמודים יהיו בו תכנים אחרים, לא כתחליף למעריב, אבל הוא גם... עסק בדברים מן הסוג הזה, וגם הציע להוציא למדינה עיתון רדיו, ודברים מהסוג הזה, כך ששיחות על דברים כאלה, אבל לא בצורה הבוטה, כמו שראינו בפעם האחרונה, היו דברים כאלה מעולם. לסיום, אני רוצה לדבר איתך על המדיום, נגעתי את זה בזה בפתיח לפני הרעיון. אנחנו רואים, עם הקמת, הרדיו היה קיים באמת לאורך שנים, במקביל לעיתון, אבל גם הרדיו, ואז הטלוויזיה שנכנסה לחיינו כאן בישראל ובכלל בעולם, ואז אינטרנט מגיע. כל הזמן מדברים כשמדיום חדש שנכנס לעולם שלנו, מספידים את המדיום הישן, אומרים שלצורך העניין אחרי הטלוויזיה, שהעיתון כבר לא רלוונטי, איפה העיתון תופס את המקום שלו היום? איך הוא רלוונטי? הוא עדיין רלוונטי, העיתון? תראה, העיתון המודפס, החשיבות של העיתון הוא לא בחומר שעליו הוא מופק. בסופו של דבר לא יקרה שום דבר לדמוקרטיה, אם גם העיתונים בסופו של דבר הצטמצמו עוד ועוד, והם די מצטמצמים. כי השאלה היא פה לא הנייר, אלא המהות והתוכן. כן. והמהות והתוכן, עיתונאות יכולה לבוא לידי ביטוי,
כמו שהיא באה גם ברדיו ובטלוויזיה. במדיום האחרים. ובאמצעי המדיה האחרים. עכשיו, זה לא שזה אותו דבר. יש הבדלים גדולים מאוד בין מדיה למדיה. אבל עדיין אתה יכול לקבל תחקירים וביקורת ומגוון של דעות וזכות ביטוי לציבור דרך כל אמצעי התקשורת האחרים. כך שצריך להסתכל לא רק על העיתון החפץ הפיזי הזה, אלא על המושג עיתונות. וכל זמן שאנחנו עוסקים בעיתונאות כשליחות ציבורית ולא רק כדרך למכור מודעות ולהרוויח כסף, אז מבחינה זאת התפקיד הדמוקרטי של העיתונות יכול להישמר. אחת הבעיות הקשות ביותר שצריך להזכיר היום, שהנגיסה הזאת בעיתונות כערך ציבורי, באה לידי ביטוי, למשל, בתוכן שיווקי. כן. תוכן שיווקי שזה בעצם פרסומת שמיועדת להטעות את הציבור, לחשוב כאילו זאת ידיעה עיתונאית. ידיעה, וזה למעשה פרסומת. וברגע שהגבולות האלה מתשתשים, פה מתחילה בעיה מאוד מאוד חמורה מבחינת ציבורית, מבחינת הדמוקרטיה ומבחינת הציבור. טוב, אנחנו יכולים לדבר על הנושא הזה באמת עוד שעות, אבל הזמן דוחק בנו. פרופסור רפי מן, חוקר תקשורת ועיתונות, היסטוריון בבית הספר לתקשורת באוניברסיטת אריאל. תודה שהיית כאן, ואני מבטיח שעוד תבוא ונמשיך לדבר על התקשורת, כי זה נושא מאוד חם היום בישראל. תודה. תודה רבה תודה, לך. תודה, אני אשמח לבוא. ותודה גם לכם שצפיתם, תודה לתמי שם על התרגום לשפת הסימנים. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא עם פרק חדש של יוצאים לאזרחות. עד אז, להתראות.